הקדוש ברוך הוא הטביע בך משהו שאין באף אחד בעולם. דע לך, יש בך ייחודיות. בכלל, המילה יהודי, מאיפה היא באה? יהודי ייחודי. אני מיוחד, אני לא כמו כולם. ישראל, ישר אל, יש לי ייעוד בעולם, אני יודע מה אני באתי פה לעשות. אני לא נפלתי באיזה כוכב, ואני פתאום עכשיו צריך לחפש את עצמי, כמו שיש כאלה מחפשים את עצמם. לא מחפש את עצמנו, הלו, אופה! חפש את עצמך, הנה ספר, מה כתוב פה? זה ספר תולדות אדם, אח שלי. חפש ספר אורות של הרכב שלך? בבקשה. הנה, הנה הספר, תתחיל לחיות לפיו! חפש את עצמי, לא יודע, נראה, אני בבלבלות. מה שאני יודע, בבלבלות, כאילו הכל כתוב מפורש, מה אתה טמבל? מה יש להתבלבל? אחד בא אומר לך, תשמע, אני בבלבלות, פתחתי את המכסה מנוע של המרצדס שקניתי. אתה יש לך פרצוף למרצדס עם השכל שלך, אתה צריך סוסית איזה גדול עליך. דפקט, ספר אורות. לא, אני פשוט, יש לי פה דילמה. זה החור של המים, או שזה החור של השמן? אתה קונה מרצדס? אני במקומך קונה אופניים גם לא חשמליות. למה שם גם לא תדע איפה ללחוץ, לפחות סובב פדלים מהאבן. אוי לה, אתה רציני? זה רציני? תגיד, זה בן אדם נורמלי? מה אתה? יש לך ספר הוראות, ובשביל זה דברים אפילו פשוטים, שאפילו הוראות לא צריכים בשבילה. יש אנשים בעולם, הרבה פעמים מסתובבים דברים פשוטים, פשוטים של יום יום. א' ב' אתם לא יודעים, הוא מחפש את עצמו. שב תלמד תורה, אתה תמצא את עצמך מהר מאוד. שב תלמד תורה, אתה תמצא את עצמך מהר מאוד. ואנשים מחפשים את עצמם, הכי מצחיק, איפה הוא מחפש את עצמו? הוא מחפש את עצמו במקום שבטוח לא ימצא את עצמו. כי אתה לא שייך לשם. יהודי לא שייך למקומות שגויים נמצאים בהם. אתה לא תמצא את עצמך בטוח לא בתיאטרון. בטוח לא במסבעות. בטוח לא בברים. בטוח לא במקומות של בילוי כאלה ואחרים של אני יודע מה, קולוסיאומים וכל מיני, לא יודע מה, מועדוני לילה, מועדוני בוקר, מועדוני זה. שם לא תמצא את עצמך. אתה לא שייך לשם בכלל. זה כמו אדם יבוא לחפש, יבוא לבית מרקחת, שלום, יש לכם אולי מברגה? בבית מרקחת מחפשים מברגה, תגיד לי. אתה צריך להעביר לך כמה ברגים בראש כנראה. תגדיר, אתה רציני? פה באים לקנות מברגה, זה בטמבור. מי יהודי שהולך לחפש את עצמו בעולם, אומר, אני אחפש את עצמי, שם ודאי לא תמצא את עצמך. שם לא מוצאים. איפה תמצא את עצמך? לא במזרח הרחוק, במזרח הקרוב פה. אמרו לי, יד השם בטוחה, אתה תמצא את עצמך מהר מאוד.